תגידו, אפשר לחסן מפני הפרעות קשב וריכוז? במרכז דוקטור אורה גולן, בארבעה מפגשים אפשר לנטרל את הפרעת הקשב והריכוז. חפשו בגוגל חיסון רגשי או התקשרו 1-700-50-66-50. בוקר טוב, השעה 8 באולפן יוסי פישר. היועץ המשפטי לממשלה יבדוק תרומה שניתנה לראש הממשלה בנימין נתניהו ממיליונר צרפתי יהודי. עם הפרטים כתבתנו טוב עצימוקי. מנדלבליט הורה להתחיל בבחינה מקדמית של עדויות שנחשפו במשפט המתנהל בצרפת.